אני ומשפחתי. כתבה ריקי זקן. כשאימא אומרת שאני גיבור, בא לי לעוף כמו ציפור. כשאבא קורא לי אלוף, בא לי לרקוד ולהזיז את הגוף. כשאח שלי מספר לי בדיחה, בא לי לצחוק עד מחר. כשאחותי אומרת שאני חמוד, בא לי לתת לה חיבוק. כשסבא אומר שאני אמיץ, בא לי לקפוץ כמו קפיץ. כשסבתא אומרת שאני מוכשר, בא לי לשיר כמו זמר. כשדודה שלי קוראת לי לב שלי, אני מאושר. כשדוד שלי אומר שאני חזק, בא לי להראות לו שריר ענק. וכאשר כל המשפחה יושבים סביב השולחן לארוחה, אני שמח שיש לי משפחה שמחה.